שלום לכולם ותודה למי שהגיע. ברוכים הבאים לשולחן העגול שלנו כאן בכנס מדלן. תודה למדלן על הבמה החשובה לדבר על נשים בענף הנדל"ן. אז למי שלא מכיר, לי קוראים שירלי ורנר. אני אימא ל4 ילדים, בת זוג וזכיינית של קבוצת רימקס אושן תל אביב. 3 משרדים, כ50 סוכנים. התחלתי את דרכי כסוכנת בשנת 2011 והיום אני שמחה במיוחד להיות כאן, גם כמנחה וגם כחלק מקבוצה נשית מרשימה. נמצאות איתנו 6 נשים מרשימות שכל אחת מהן מובילה משרד או תחום פעילות משלה ומביאות נקודת מבט אישית ומקצועית על נשים בעולם הנדל"ן. ב-45 הדקות הקרובות נדבר על מה זה להיות אישה בענף התיווך, על אתגרים, על יתרונות ועל המקום המיוחד שנשים מביאות לשולחן. ניגע גם באיזון שבין קריירה לבית, בהבדלים מול לקוחות גברים ונשים ובסיפורי השראה שכל אחת מכן מביאה איתה. אז תודה לכן שהצטרפתן ותודה לכם הקהל שנמצא איתנו. אני יודעת שכולם בבריכה ובים. אז הציגו קודם את המשתתפות ונעבור ישר. אני רוצה שנתחיל בכמה סיפורי התחלה, לשמוע מה הוביל אתכן, לבחור בנדל"ן ואיך נראתה הכניסה לתחום. אני אתחיל איתך כרמית. כרמית, בחופשת לידה בחרת לעזוב קריירה יציבה ולעבור לנדל"ן. איך נראתה תחילת הדרך עבורך והאם פגשת אתגרים מיוחדים כאישה שנכנסת לענף חדש בשלב כזה של החיים שלך? טוב, אז קודם כל נעים להכיר את כולם. אני קצת מתרגשת. ההתחלה שלי הייתה מאוד מאוד מאתגרת. השינוי שלי למעשה היה בגיל 30, שהייתי בחופשת לידה והרגשתי מיצוי בתחום הקודם שהייתי עשור כשכירה בעולם הקמעונאות, מכירות, יעדים, והרגשתי שאני לא מממשת את הפוטנציאל שלי ושאני רוצה שינוי. צומת דרכים שלי הייתה בין ביטוח לבין עולם הנדל"ן, בסוף בחרתי נדל"ן, והאתגר העיקרי שהיה לי בתחילת הדרך זה שלא הייתה לי תמיכה. תמיכה מהמשפחה שלי, שהיא הכל בשבילי, ולא כי הם לא האמינו בי, כי הם הרגישו שחששו שזה לא הזמן, במיוחד שהייתי עם 3 ילדים קטנים, בדיוק רכשתי דירה ראשונה, עברנו שנים קצת לא פשוטות, ועד שהתיישרנו אני פתאום מחליטה לעזוב תפקיד בכיר שאני מוערכת שם, שאני מרוויחה משכורת גבוהה ומתגמלת וביטחון כלכלי, והרגשתי שאני רוצה תחום שאין לו תקרת זכוכית, והיה לי מאוד קשה, ולמעשה ניהלתי משא ומתן ראשון בדיעבד עם המשפחה, שהבנתי שאם לא יהיה לי את השקט התעשייתי אני לא אוכל להצליח. וישבתי איתם בפגישה פורמלית ואמרתי להם, אהובים שלי, אני מבינה את החשש, אבל באותה נשימה אני חייבת לדעת שאני לפחות ניסיתי. אני לוקחת 3 חודשים של ניסיון. אם לא עשיתי עסקה 1 או 2 לפחות, אני דוחה את החלומות שלי. קיבלתי את השקט, לא ראיתי בעיניים. היה לי את כל הסיבות להגיד למה לא. זה חורף היה מטורף, נכנסתי בדצמבר, חורף, לא ראיתי גשם, שלג, פעם ראשונה ואני דור טו דור ומכירה ולומדת, ואחרי 3 חודשים לא סגרתי 2 עסקאות, סגרתי 6 עסקאות, ובאמת באמת זה נתן לי את הגושפנקה שעשיתי נכון ואני במקום הנכון. כמובן נתן לי את הביטחון. אחרי 1.5 שנה במשרד שהובלתי שם, פתחתי את לב הנדל"ן, שאנחנו תכף חוגגים עשור, משרד הכי גדול במודיעין, 25 סוכנים תותחים, אלופים, עם שבירת שיא של 320 עסקאות, וכמעט כל עסקה רביעית במודיעין מתבצעת על ידי לב הנדל"ן, וכולי גאווה אישית וגאווה על הסוכנים התותחים שלי. אני מניחה בלי לפגוע פה בגברים, שיש גם הרבה מאוד אלמנטים ככה שבאמת התחלה לאישה זה גם לפעמים מאתגר יותר, אבל גם לפעמים יש לזה הרבה מאוד יתרון, ואנחנו תכף ניגע גם בזה. והשאלה הבאה שלי לחנה. חנה, את בתחום 13 שנים, בעצם התחלת שהיית תינוקת,
בגיל 24 כבר הפכת להיות... 23. 23 התחלת, אבל בגיל 24 כבר הפכת להיות בעלים של משרד תיווך. ומה האתגר הכי גדול שבחורה בגילך, דווקא בגילך, שתכלס אין לה כל כך הרבה ניסיון בחוץ, נתקלה בו בהקמת משרד? אז אני אשתף. קודם כל, בתקופה שנכנסתי, מי שזוכר, זה היה מחאת האוהלים. אז בכלל נכנסתי לתקופה מאתגרת מבחינה נדל"נית. גם אני התחלתי שם. כן, זה בכלל היה תקופה מאתגרת מבחינה נדל"נית. הייתי בחורה באמת צעירה, היום בדיעבד, רק אני מעכלת את מה שעשיתי. וזה גם עולם שכשאני נכנסתי בכל אופן, היה ברובו גברים וגברים מבוגרים. אז הייתי צריכה לגדל אור של פיל, כדי שיעריכו ויכבדו אותי. והייתי צריכה איפשהו גם להוכיח את זה. אז בלי קשר, זה גם אתגר לכל בעל עסק, לא משנה איזה עסק, לא משנה איזה תחום, לבנות את היסודות בצורה נכונה, למתג את קי-האוס, שזה השם של המשרד שלי, ונהניתי מכל רגע. הייתי כל שנות ה-20 שלי בעשייה מטורפת לבנות את הדבר הזה. אני מאושרת ממה שאני עושה, אני מאוד אוהבת את העבודה שלי, אבל בהחלט היה צריך לגדל אור של פיל, גם כדי ללמוד את התחום, וגם איפשהו בגלל שהסתכלו עליי, כמו שאמרתי, תינוקת, מי זאת? התחלתי דרכי דרך אגב ברימקס, הייתי שם אחרי שנה כבר מקום שני בארץ, שזה היה באמת משהו גדול בגיל שהייתי, ואחרי שנה פתחתי את קי-האוס, אני הבעלים ויש לי גם סוכנות פה באילת, נולדתי בצרפת, אני אילתית במקור, אז אחרי 3 שנים פתחתי פה גם זכיינות, וזהו. מהמם. ליאת, את דווקא ההתחלה שלך מזכירה לי קצת את שלי. את התחלת בעצם אחרי הליך גירושין, גם אני התחלתי שהתגרשתי עם 3 ילדים בזמנו, אז אני ממש מכירה מקרוב את האתגרים של זה. ובעצם אחרי הגירושין עברתי עם הילדים לקריית גת, אזור חדש. התחלת קריירה חדשה לגמרי בנדלן. אני ברמה אישית זוכרת שלי, הגרוש שלי אמר, כאילו, מה את הולכת לדפוק על דלתות, כאילו, ברמה כזאת. ובלי משכורת קבועה, בתור חד הורית, מציאות לא פשוטה. איך התמודדת עם האתגר הזה דווקא בתחילת הדרך שלך? טוב, אז אני בכוונה ציינתי את הנושא של הגירושים, ואני מדברת על זה כל הזמן, כי הרבה נשים שחוות גירושים מתרסקות נפשית, כלכלית, הרבה נשים גם חוששות לעשות את הצעד כי איך הם יצליחו להסתדר, ולכן אני תמיד מעלה את זה בכל פאנל ובכל מקום שאני עומדת. אחת הדרכים הכי גדולות לצמוח זה ממשבר, והמשבר הזה כשהוא הגיע מתוך בחירה יצר אצלי המון שינויים בחיים. הייתי מורה לאנגלית 14 שנים, היה לי בית ספר פרטי לאנגלית בשוהם, קראו לו קנזי can do it, והוא הצליח מאוד, היה לי טוב במה שעשיתי, אבל תמיד האמנתי שאני יכולה לעשות קצת יותר. ואז הגיעו הגירושים, ובחרתי לחזור לגור ליד ההורים בקריית גת. מבחינתי זה היה רק אקמול, לא התכוונתי לרגע להישאר בקריית גת, מה יש לי לעשות בקריית גת? אנחנו גרנו קודם בתל אביב, ואז בשם, אין מצב, אני חוזרת. ופשוט יש משהו מטורף בלחזור לשורשים, לבית שגדלת בו, לשכונה, לבית ספר, לראות פתאום את הבית ספר שלמדתי בו, ושם למעשה התחלתי לכתוב את הסיפור שלי מההתחלה. פתחתי בית ספר לאנגלית גם בקריית גת, ובאופן מיסטי לחלוטין, בתוך הליך הגירושים הייתי מסורבת גט 5 שנים, אחד מבין 3 עורכי הדין שניסו להציל אותי ולהוציא לי את הגט, הוא במקרה היה לו קשר וזיקה מאוד מהותית לאנגלו-סקסון, והוא שיגע אותי, את חייבת לעסוק בנדל"ן, את חייבת לעסוק בנדל"ן. נראה לך שאני אעבוד בחינם? נראה לך אני אעזוב 3 ילדים ואני אעבוד בחינם? אני אעשה עוד שיעורים, אני אעשה עוד קורסים, אני אעשה עוד ערכות לימוד, ואני לא אהיה כזו שתעבדי ואולי תקבלי עמלה. ויום אחד באופן מיסטי לחלוטין, הגעתי לאיזה מתקשר שאני הכי לא מאמינה בדברים האלה, ואיך שאני נכנסת אליו הוא אומר לי, את עושה משהו עם ילדים ואת עושה את זה נפלא, אבל זה בכלל לא הייעוד שלך בחיים. הייעוד שלך בחיים זה נדל"ן. תקשיב, חוץ מראשי התיבות של המילה נדל"ן, אין לי שמץ של מושג מה לי ולזה, אפילו המשכנתה שחתמתי כשקניתי את הבית בשוהם, אין לי מושג על מה חתמתי. הוא אמר לי, זה הייעוד שלך בחיים, את לא יודעת מה מחכה לך. יצאתי ממנו, אמרתי, טוב, עוד זה סתומה, איך הלכתי לדבר הזה, וחצי שנה אחר כך, אחרי שכל מה שהוא אמר לי, הוא צדק בצורה קיצונית, מי שרותח את זה פרטים אני אתן, זה פשוט מטורף הבן אדם הזה,
חזרתי אליו, הוא לא זיהה אותי, נכנסתי, הוא אומר לי, את עוסקת בנדל"ן, נכון? אמרתי לו, עוד פעם אתה עם הנדל"ן? הוא אומר לי, לא, תקשיבי. תעזבי כל מה שאת עושה, או אל תעזבי, תיכנסי אבל לנדל"ן, את חייבת להיכנס לנדל"ן. היום, זה פשוט מצחיק, 15 שנה חלפו מאז, כל מה שאני עושה קשור בנדל"ן, אבל זה הפך להיות משהו שהוא כאילו, אני מנסה לדמיין את עצמי, מורה, אז יש לי משהו אחד להגיד על זה. הבנתי, ובדיוק סיפרתי קודם ללי, שהדבר הכי חשוב לאנשי נדל"ן, זה להיות אנשי השפעה. והבנתי שמורים טובים הם אנשי ההשפעה הכי טובים שיש. כי הרי מה מורה עושה? הוא צריך להשפיע על התלמידים, לא רק ברמה הלימודית, גם ברמה הערכית. ופשוט באופן טבעי זה זרם לי לתוך העולם הזה. נכנסתי לאנגלו-סקסון, אחרי 3 חודשים מוניתי להיות המנהלת, ועשיתי את העסקה הכי גדולה שהייתה בקריית גת. כמה חודשים אחר כך בחרתי לעזוב, לא כי רציתי יותר, כי פשוט הבנתי שאני רוצה לבנות אג'נדה משלי. משהו שהוא עם הערכים שלי, שאני גדלתי עליהם, ולא איזה תבנית שאני צריכה ללכת לפיה. ולא היה לי כלום, לא היה לי כסף, לא קיבלתי מזונות, עוד הייתי בתוך הליך הגירושים, ובביצים של בת יענה הלכתי וקניתי שלט חוצות שעלה לי 5,000 שקל, שמתי בו תמונה שלי, של הפנים שלי, והיה כתוב בה, ליאת קנזי, תרגישו בבית. רק לסבר לכם את האוזן, באותו זמן, ב-2011, אף מתווך בעיר שלנו לא היה לו אפילו דף פייסבוק, שלא לדבר על שלט חוצות. והדבר הזה פשוט קרם עור וגידים, ותוך 3 חודשים הייתי עם 5 סוכנים, והתפתחנו וגדלנו מאוד מאוד, והקפדנו כל הזמן על הערכים, שכשבן אדם מגיע אלינו, יש את אותה שפה, יש את אותה אנרגיה, יש את אותה שמחה, את אותה יושרה להגיד ללקוח רק את מה שנכון לו, לא את מה שאנחנו רוצים. וזה פשוט התפרץ כמו אש בשדה קוצים, ואני מאוד שמחה לספר גם שהיום בקריית גת, שהיא מאוד מתפתחת, כל המתווכים שיפרו ביצועים גם בנראות שלהם, גם בשפה, גם בלמידה של הדברים והעמקה, וזו גאווה גדולה בשבילי שהיום גם הבן שלי עובד איתי. תודה רבה ליאת. רבית, את מגיעה מעולם המשפט, עורכת דין ונוטריון בהכשרתך, לא לדאוג, היא לא עושה גם משפטי וגם תיווך, כאילו בואו נשאר רגועים עם זה. בשלב מסוים התחלת גם לחבר עסקאות בין יזמים לקבוצות משקיעים, תושבי חוץ. איך נולד השילוב הזה בכלל, ומה הערך שהוא נותן ללקוחות? טוב, אז קודם כל שלום לכולם. כבוד הוא לי לשבת בפאנל של נשים שהן ביונד. אני עורכת דין ונוטריון כבר כמעט 18 שנה. אני מתעסקת בעיקר עם תושבי חוץ, עם צרפתים. ב3 שנים האחרונות שימשתי דירקטורית בחברה ציבורית, ותוך כדי עבודת הדירקטוריון התאהבתי, מודה. הבנתי שתחום המשפט כזה משעמם, כזה עבודה פקידותית. וגם מרוויחים רבע מאיתנו במקרה הטוב. וגם רבע. ועם הזמן, והאמת שגם הקשרים הטובים שיש לי עם היזמים לאורך השנים, פנה לי איזה לקוח מצרפת ואמר לי, תקשיבי, אנחנו לא יכולים להגיע, יש אנטישמיות נוראה, אני צריך 4 דירות ברעננה. עכשיו, אני יודעת לקנות דירה, את הכוס מים בחינם אני לא יודעת למכור. אמיתי, אין לי את זה בכלל. ואז אמרתי, רגע, אני לא יודעת. ויום אחרי זה התקשר, אמר לי, את שומעת? גם הדוד שלי רוצה עוד 4. ויום אחרי זה פתאום חשבתי שהוא צוחק עליי. בקיצור, זה הפך להיות 88 חבר'ה, 88 לקוחות שבנויים מ4 משפחות. קשרתי לחבר שלי, חי נחמיאס. אמרתי לו, חי, תקשיב, אני לא צוחקת. 1.5 חודש לתוך המלחמה, אנחנו חותמים 88 חוזים. אני מתקשרת לחבר אחר שלי, אלון אמרם. אלון, תקשיב, רגע, על מה את מדברת? אני לא יודע מה. אין לו סבלנות אליי. 3 שבועות אחרי זה, עוד 23 דירות בפרויקט עם מבנה בחדרה. אני אומרת, רגע, משהו פה לא... בסוגריים, אני אגיד שאתמול הייתה חתימה האחרונה אצל קבוצת גבאי,
בתל אביב, 32 דירות. מעבר לתחום, מעבר לחיבור, היום כשאני פונה ללקוח, אני כאילו עושה 80% עבודה, כי אני עורכת דין. אז הקבוצה מנוהלת על ידי עורך דין אחר, כי אני לא יכולה לשמש בשני הכובעים, אבל היזם מראש מבין את הצרכים של הקבוצה, מבין שהיום לתושב חוץ הוא לא יכול להגיע, הוא לא יגיע לחתום, הוא לא יכול לעשות שינוי דיירים, הוא לא יכול לעשות שום דבר. אז הכל כבר נערך מראש. הערך המוסף זה יש איזה וייב כזה עכשיו שכולכם מתווכים פה, שימו לב, תושבי חוץ, הם, איך אומרים, הסורים על הגדרות, אז הם כבר על הגדרות. אתם מקבלים טלפון תושב חוץ, קחו אותו, כי זה לא רק הוא, זה הוא, הבן שלו, הדוד שלו, השכן, ומעסקה אחת זה יכול להתפתח ל4 ו5 ו6, והמומנט הוא טוב, המומנט הוא עכשיו. טיפ חשוב מאוד, תתייחסו לתושבי חוץ, חבר'ה. אני יכולה ככה לשתף בקטנה, הדרייב שלי זה זלזול של אחרים, זה חוסר הערכה, ואני זוכרת שאני התחלתי, אני משנת 2011 התחלתי ברימקס, ובזמנו הזכיינים שלי היה להם הימורים כאלה, תוך כמה זמן בן אדם יעזוב, יצליח, לא. אחד אומר שאני תוך חודשיים אעזוב, אחד תוך 4 חודשים, וואלה, הייתי נראית להם מפונקת, אבל כנראה הם לא העריכו אותי, נכון. בואו נמשיך עכשיו ניגע באתגרים המיוחדים שאנחנו פוגשות כנשים בענף, מול לקוחות, קולגות וגם מול תפיסות חברתיות. בואו נשמע איך זה נראה מנקודת המבט שלכן. לי, סיפרת שהזהות הנשית שלך מביאה רוך ואמון, אבל לפעמים לקוחות עדיין פונים לגבר שנתפס כסמכותי יותר, אפילו שהוא סוכן שלך. אז איך את מתמודדת עם זה, והאם את מרגישה שלהיות אישה במקצוע הזה הוא יותר יתרון או חיסרון? ברור שלנו התשובה כאילו ברורה, אבל בואו נספר גם לגברים שיושבים איתנו. אז כן, קודם כל, המשרד שלי בעצם קם לפני 4 שנים, אני התחלתי גם את דרכי כסוכנת ברימקס, שאני בכלל רואה את הפלטפורמה הזאת כאחת הפלטפורמות הכי טובות ללמוד באמת את המקצוע. אחד הסוכנים הראשונים שלי היה אחד האנשים הכי מדהימים, דני, מבוגר ממני, נראה סמכותי יותר, בעל ניסיון יותר, היינו מגיעים לפגישות ובאופן סיסטמטי היו פונים אליו והוא היה תמיד אומר לא, אני לא הבעלים, עכשיו תראו, אפשר לקחת את זה לכל מיני מקומות, אני בחרתי לא לקחת את זה לשום מקום של איזשהו חוסר ביטחון, בסוף זה סבבה, ובוא נאמר שעומדים מאחורי זה הרבה תפיסות תרבותיות שהן לא בהכרח קשורות לאף אחד או אף אחד מאיתנו, וזה הפסד שלו, של מי שלא רואה היום בנו אנשים שבאמת השנים האחרונות אין משהו שאנחנו לא יכולות לעשות, ואני אגיד בסוגריים לפעמים גם הרבה יותר טוב. כן, בלי באמת, בסוף אין פה עניין מגדרי, אתה כבעל מקצוע צריך להיות טוב במה שאתה עושה, אם אתה גבר ואם אתה אישה, ואם אתה מצליח למצב את עצמך, מצליחה למצב את עצמך ככזו, אז אין שום משמעות לנושא של אם את גבר או אישה. עכשיו כן אני חושבת שאנחנו בסוף, יש לכל אחד את היתרונות, ואנחנו כן מביאות טיפה יותר לפעמים רוך, לפעמים הבנה של מערכות היחסים, הבנה של מה שקורה מאחורי הקלעים, ויש לזה המון ערך בעסקאות נדל"ן. אינטליגנציה רגשית פשוט. כן, ממש ככה, אינטליגנציה ויכולת לנהל את הדברים, ואנחנו משתמשות בזה, בהחלט, וזה עוזר לנו וכמובן ללקוחות. טוב, וגם אני בטוחה שכל אחת מהבחורות פה בקהל, שיצאה לאיזושהי פגישה עם סוכן מהמשרד שלה, אם לא יודעת מה, קולגה או whatever, שנראה קצת יותר, בדרך כלל נקודת המוצא הייתה שזה הוא והיא אצלו. אני בטוחה שכולנו נתקלות בזה, אבל טוב, יש עדיין קצת עבודה לעשות, לא? השאלה הבאה שלי... נכון, לגמרי. השאלה הבאה שלי, גם לי זה פשוט קרה כל הזמן, היה לי סוכן בשם אורן, קבוע היינו נכנסים, כן, את סוכנת אצלו, אז אני גם לא סובלת מתסביכי אגו, והייתי אומרת תמיד כן, וכאילו שזה ימשיך, זה בכלל לא היה אכפת לי. אבל השאלה הבאה שלנו היא לענבר. ענבר, את אמרת לי שתיווך הוא מקצוע של וונדר וומניות. זה לא רק למכור בית, אלא ללוות תהליך שלם.
איך את רואה את התפקיד הרחב הזה ואת נקודת המבט הנשית, ואיך נקודת המבט הנשית שלך באה לידי ביטוי מול הלקוחות? אז קודם כל, שלום לכולם, נעים מאוד. כיף לשבת עם נשים כל כך עוצמתיות שאפשר ללמוד מכולן. האמת שאם יש משהו משותף בשיחה שהייתה בינינו, היא בעצם למה אנחנו צריכות פאנל שמנסה להסביר למה נשים טובות במה שהן עושות, אבל אנחנו משתפות פעולה עם הפורמט ונותנות את הטאץ' שלנו בדבר הזה. אני חייבת לומר שבסוף העולם הזה של תיווך, בתחום שלי אני מלווה משקיעי נדל"ן, ונותנת בעצם את כל המעטפת לעסקה. אם זה לקחת את הלקוח, לעשות איתו פגישה ראשונה, לחבר לו, והנה אני אפול. הצוות שלי הוא רק נשים, יועצת משכנתה, שמאית, עורכת דין, 3 מזכירות, רק נשים, שבאמת שניסינו להשיג גברים, פשוט היו פחות טובים משמעותית, סתם. ובאמת הרעיון הוא לתת מעטפת שלמה ללקוח, וללוות אותו, ולהיות מתווך, בהרבה מובנים זה להיות הפסיכולוג והיועץ מימון ויועץ משפחה ויועץ זוגי ואיש פיננסים, ואנחנו צריכים להבין שהתפקיד הזה הוא באמת הרבה יותר מלמכור בית. למכור דירה זה החלק הקל. כל האחריות שיש לנו על התהליך, בטח כשזה לקוחות שמגיעים, אצלי בעיקר משקיעים שמגיעים מרחוק, ואני בעצם לוקחת את האחריות על כל העסקה הזו וצריכה לנהל את זה עבורם, זה לגמרי מקצוע של וונדר אומניות, ויש פה גם, אתם יכולים לראות כאן באמת דוגמאות לנשים שעושות את הכל, אם זה להיות אימא ולהיות אשת משפחה ובעלים של משרד ואשת מקצוע וקריירה. לי יש גם את העניין הצבאי שאני רב סרן במילואים ושירתתי הרבה מאוד זמן במהלך המלחמה הזו. זה בעצם רגע להסתכל על כל הדבר הזה ולהגיד, אנחנו עושות כל כך הרבה, ולנו זה נראה מובן מאליו, כי אנחנו לא רואות את זה כמשהו... יעשה ככה עם עצמו, לחשוב אם הוא היה צריך לג'נגל בין כל מה שאנחנו מג'נגלות, אם הוא היה מצליח לעשות את זה. אוקיי, כרמית, ככה דיברנו על חסמים, אז בקצרה, איזה חסמים את עדיין רואה שנשים פוגשות בענף שלנו, ואיך אפשר להתגבר על זה? קודם כל, בראייה שלי אין חסמים, כאילו חסמים זה בחירה, במיינד, במחשבה, כמו שהיא אמרה, אני מתחברת לתפיסות, זה תפיסות בעיניי עתיקות, שעולם הנדל"ן הוא עולם גברי, צריך להיות גברי, כוחני, אנחנו לא שם. אני חושבת שדווקא הרגישות, היכולת הכלה, האמפתיה, ההזדהות, לצד הנחישות, לצד האסרטיביות, זה מה שמוביל עסקה מוצלחת, טובה, נכונה, לא קשור לשום מגדר מסוים, וזה באמת בהמשך, אני מסכמת את מה שהבנות כאן אמרו, האלופות. אוקיי, אז תראו, אני רוצה רגע לחזור לאתמול. אתמול היה פאנל של בעלי הרשתות, פאנל מעולה בעיניי, אבל ישבו בסופו של דבר על הבמה 6 גברים. אף אישה. גם לי. ברנרד, אני הולכת להחליף אותך אולי יום אחד. אנחנו ואתן, כנשים, בחירות, מתחילות, לא משנה, בענף הזה, מרגישות שיש עדיין תקרת זכוכית שמונעת מנשים להגיע לטופ של הפירמידה, להיות כן בעלות של רשת ולא בעלות של משרד, כמה משרדים או איקס או זיקיון. ואתה חושבת שזה קורה יותר בגלל הסביבה שפחות מכילה או מתייחסת או מעריכה לאישה בטופ, או בגלל באמת הגבלה שאנחנו כנשים שמות לעצמנו, כאילו, כי עם כל הכבוד, אם הם יכולים, גם אנחנו יכולות. כאילו, ויכולות אפילו אולי לעשות את זה יותר טוב. אני אשמח גם לענות על זה. קדימה, כן. אני באמת חושבת שאין תקרת זכוכית, זה לא משנה אם זה אישה או גבר. ועם זאת, 6 גברים ישבו אתמול. בסדר, הם בעלי רשת. אני יכולה להגיד לך על עצמי, שלפני 7 שנים, הרי יש לי את הסניף באילת, הסניף הראשי שלי בחיפה, רצו לקחת זכיינות שלי בתל אביב. הייתי כבר עם החוזים והכל, וזו הייתה בחירה שלי לעצור, כי הייתי לפני תכנון של הריון ראשון, וגם זה מה שרציתי בחיים שלי, זאת אומרת, אז עם כל זה שהיינו לקראת חתימת חוזה, שזה אחר 3 סניפים, זה רשת, זה מתחיל להיות... לא, אני לא רשת.
אז את מדברת על רשת כאילו... זכיינית של 3 סניפים. אנחנו ראינו 6 אנשים שהם בעלי רשתות. נכון, היה רשתות. שם את רימקס, את אנגלו, אבל את אני באמת KW, חושבת, את, אני מדברת ריל על עצמי קפיטל, ואני לא? חושבת שכל אישה אחרת וגם כל גבר, זה לא משנה. אם אישה הייתה בוחרת, גם אני יכולה להעיד על עצמי, אם הייתי בוחרת שזה הכיוון שלי בחיים, שזה מה שאני רוצה בחיים, זה היה קורה. אין תקרת זכוכית אצלנו בתחום, התחום שלנו הוא רחב מאוד. סליחה שאני קוטעת כן. אותך, אבל אני כן רוצה להגיד שמבחינה תרבותית חברתית, נכון. הספירה הביתית היא הספירה של נשים. כשאני ובעלי מדברים מי ייקח את הילדה או שהיא לא מרגישה טוב, זה די ברור שזה אני. אז אוקיי? אני זה הדיפולט. חייבת לענות על אז זה, רגע, סליחה. ויש בינינו חלוקה מאוד שוויונית, ובשנים האחרונות, מה זה? לא, הוא בחיים לא יוחלף, למזלו. תדעו שאני החלפתי, ואצלנו זה ברור לא. שזה הוא ולא אני. אבל תשמעו, זה עניין של בחירות בבית, אבל לשאלתך שירלי, אם יש תקרה, או אם אנחנו לא היינו יכולות לשבת 6 נשים, בוודאי שהיינו יכולות, אבל האם, כמו שחנה אמרה, היא לא רצתה, היא רצתה להיות, אני רוצה ללכת לבנות שלי. נכון. אני לא רוצה להביא אז בנות אולי שמישהו אני אחר. ארים את הכפפה, אולי אני יגדל רוצה, אוקיי? אני גם רוצה להגיד על זה רק משפט כן. אחד. אני מסכימה עם מה שחנה אומרת, אני באמת לא רואה תקרת זכוכית, אני חושבת שזה משהו... זה בחירה, זה לגמרי בחירה. זה פשוט מה שאנחנו בוחרים לראות. אני חושבת שכל אחת מהנשים כאן החליטה לקחת בעלות על האושר שלה, באלף. בדיוק, ואם זה היה גורם לי להיות מאושרת, לי הציעו מלא להפוך, פעמים אולי הייתי לפתח הולכת ולקחת לשם. את קנזי נדל"ן ולהפוך אותו לסניפים. הבחירה לא לעשות את זה היא לא בגלל שאני חושבת שאני לא מסוגלת. יש איזה משפט חכם שפעם מישהו אמר, קראתי את זה באיזה ספר אני חושבת, שהוא ראה איש מאוד עשיר עומד על הבמה, והוא אמר וואו, איזה כיף לו, איך הוא עשיר, והחבר שלו אמר לו, תשמע, יש לי משהו שלא אין. אז הוא אמר לו, מה? אז הוא אמר לו, מספיק, יש לי מספיק. לפעמים מה שיש הוא טוב, ועושים אותו טוב, והעסק שלנו יכול, הוא אינסופי, אנחנו יכולות להחזיק 200 נכסים בבלעדיות. למה אנחנו צריכות רשת? בדיוק, בשביל ואצל הטייטל? אמיתי, אמיתי, לא רואה צורך בזה. לא צריכה ממש, את זה. ממש, את הטייטל, וראיתי פה במפגשים של השבחה עירונית, ואיך כולם, איך תהיה יזם, לא, הכל טוב, מספיק, קיצור, מונה אגו. מעולה, תקראי לזה טוב לי, בעברית, מונה מדהים אגו. לי. כן, אנחנו מאוד אוהבים אותם, את כל הבעלי רשתות, זה אחלה אנשים, אבל לא דיברתי באופן זה כללי. לא בגלל שמנעו מנשים. ואולי אם מישהי פה לא מנעו תרצה, מנשים. אז כולם פה לא, אבל זה צעירות, חשוב הם לציין, יוכלו. לא מנעו, מישהי אמרה שזה מאוד הפריע לה. אף אישה לא מנעו ממנה להקים רשת. לא רוצות. אוקיי, אבל בסוף את יודעת, זה כן קיים שם באוויר, וזה כן, כאילו אי אפשר להתעלם מזה. בסוף, התוצאה לא רוצה, והמציאות מראות דברים אחרים. אני לא רוצה להרוס את המסיבה, נו, אבל... אנחנו צריכים להתקדם, חבר'ה, כי אנחנו על 45 יאללה, דקות, כן. נגיד את זה אבל אם אחרת. את רוצה לא להרוס מסיבה, אז לא, אולי אבל אני לא ניתן רוצה לך להרוס את אותה, המסיבה של באמת. התקרת זכוכית, כן? אבל אני עובדת 19, 18, 17 שעות ביום. פריירית. אני טסה לחול, אני עושה כנסים, אני טסה מחר בערב לקייפטאון ל10 ימים של כנס עלייה של תושבי חוץ. מי שרוצה מגיעה, לא לבלבל את המוח, לא ילדים, לא בעל. הכל, כשאת תרצי, את תגיעי לאן שאת רוצה. לא, זה הכל בחירות בחיים. אולי הכל תפתחי את תגיד. הרשת הראשונה. והסדר את תפתחי את הרשת יאללה, הראשונה נתקדם של בנות, נתקדם, אוקיי? ועכשיו בואו ניגע בבידול. על הזהות הנשית או ערכים. איך הזהות הנשית שלכם או הערכים שלכם הפכו דווקא לכלי וליתרון בענף התחרותי שלנו. חנה, אלייך. כן. ציינת בשיחה מקדימה שאת חושבת שאצל נשים הבסיס ליחסים עם לקוח, אני קראתי לזה הרבה יותר סבלני, אם את קראת לזה אחרת, אבל אני מעדנת. זה בסדר, אני זורמת איתך. משל גברים בתחום, איך זה בא לידי ביטוי? טוב, אין ספק שקודם כל יש לנו משהו בטבע, שדיברת על זה בקודם, שזה אינטואיציה נשית. אינטואיציה נשית היא גם אינטואיציה רגשית. אני חושבת שאישה באמת מהטבע שלנו יכולה לראות כמה צעדים קדימה. לראות כמה צעדים קדימה מאוד תורם לתחום שלנו, שאנחנו דיברנו על סבלנות, אבל זה הרבה מעבר. בואו, הלקוחות שלנו זה הדבר הכי גדול שלהם בחיים, למכור דירה, לפעמים מסיבות טובות, לפעמים פחות. עצם העובדה שיש לנו את האינטליגנציה הנשית והרגשית, נותן לנו את הכוח לראות את הצעדים קדימה, כמו שאמרתי, ולפתור את הבעיות. עכשיו, אם אין את הסבלנות שציינת בקודם שדיברנו ועידנת את זה, אז
לא יהיה לנו את הסבלנות לקדם את העסקה, או לדעת לפתור את הבעיות ולעזור, לתת את השירות הטוב ביותר. אני הרבה פעמים אז חושבת זה כלים שעוזרים לנו, ללא ספק. אני חושבת הרבה פעמים שיש מן הסתם בעיה קצת עם התדמית שלנו בענף, ואני חושבת שאם עכשיו לקוח יבוא ויגיד על מתווך מה שהם אוהבים להגיד, נוכל, רמאי, שקרן, כאלה, יותר קל אבל להגיד את זה על גברים, רוני, לא? מאשר על נשים. נו, אתה רוצה לקנות אותי? 3 משרדים. אתה יכול להגיד שבאת לראות נשים על הבמה, הכל טוב, כאילו, בוא. ברור. תמיד. נכון, וזה גם רלוונטי לכמעט כל עסק עצמאי שאנחנו נפתח, שצריך את הקשרים, את האמינות. ואתה רווק כרגע, לא? אל תגזים עכשיו. אמרתי, ואתה רווק כרגע, לא? בסדר, בוא נתפוס שיחה אחרי זה. בסדר, הבנתי את הקטע, רוני. קבענו דייט אחרי זה. הלאה, נמשיך. אוקיי, ליאת. את בחרת לבנות אמון עם לקוחות, גם אם זה אומר לוותר על עסקה, וגם הוספת לעצמך תארים כדי להתמודד עם תגובות מזלזלות שנתקלת בהם. חבר'ה, איך הערכים האלה מייחדים אותך, ואיזה בידול נשי את חושבת שאת ברמה האישית מביאה ככה לענף? רגע, לפני הקטע הנשי, כן. אני פשוט חושבת שתמיד התרחקתי מאוד מהמילה מתווך. יש בה משהו סליזי כזה של זה שבא כמו שמשון ויובב, לקחת רק את העמלה וללכת. למרות שהיו לי 2 תארים קודמים, לא בתחום הנדל"ן, בכלכלה ובאנגלית, הבנתי מהר מאוד כשהתחלתי לעבוד בתחום שאי אפשר לייצג לקוחות בהליך כזה וללוות אותם בעסקה הכי גדולה שהם עושים בחיים שלהם. זה הדבר החומרי הכי גדול שאדם עושה בחייו, זה לקנות בית. אי אפשר ללוות אותם בהליך כזה רק עם איזה רישיון תיווך דלוח כזה ושבמקרה הצליח לי והם אהבו את הבית. והדבר הראשון שהלכתי ללמוד זה תכנון ובנייה. כי אני גרה בקריית גת, זה פריפריה, יש כל כך הרבה חריגות בנייה, יש מלא בתי קרקע, מרכז הארץ, בדיוק. ואגב, קריית גת זה מרכז הארץ במפה, מי שעוד לא יודע, תיקחו את המפה, תקפלו ל2. ליאת, נשמה, בואי תעני לנו, זהו, נשאר לנו אני רק 5 אומרת דקות. את זה, רגע. הבנתי שאני חייבת להתמקצע, אז למדתי תכנון ובנייה, ואחר כך המשכתי ללמוד גם משפטים ותואר שני בהתמחות במקרקעין, לא כדי שלא יזלזלו בי, אלא כדי שיהיה לי אפשרות לתת מענה לצורך של בעיות, כך שכשהעסקה מגיעה כבר לחוזה, היא נחתמת טיק טק. ובתור אישה, פשוט נשים נראה לי אוהבות ללמוד, לא? אוקיי, אז מכיוון שנשאר לנו, תראו, ממש 5 דקות, אני שואלת שאלה אחרונה רגע את לי, ואז אנחנו נעבור לאיזה שהם טיפים של כל אחת מכן יש. דווקא על הקטע שלא דיברנו עליו, באמת הקטע של איזון בין קריירה לבין משפחה, הבנו שזה בחירה, הכל טוב, ברור שכל אחת בוחרת מה לעשות, אבל את אמרת לי שאת עושה מיקור חוץ, ובשביל לפנות זמן לבנות שלך, יש לך 2 בנות, גם אחת תינוקת, ונכון? אז בואי תגידי לי ממש בקצרה, איך את באמת משלבת בין קריירה לאימהות, איפה את מרגישה שאת עושה את הוויתור, איפה את עושה מיקור חוץ? אז כן, קודם כל אין ספק שמבחינתי המשפחה זה בהחלט במקום הראשון, ואני רוצה להיות אימא נוכחת, ואני רוצה להיות אימא שהבנות שלה גאות בה ומכירות אותה ויש להם חוויות ילדות טובות, ולכן אני מאוד מאוד מנהלת את הזמן. אני משתמשת למשל בברנדה שהיא ממש יושבת כאן והן נותנות שגם הכריחה אותנו. שירותי אדמיניסטרציה לכל המשרד שלי, כל מה שאני לא חייבת לעשות, שהוא מבחינתי בק אופיס, אפילו ברמת הלנקות בבית, דברים שמשאירים לי זמן באמת לעשות את העבודה גם ברמת הנדל"ן ולנהל את הצוות וגם ברמת המשפחה. אני חושבת היום שזה ממש ממש תורה איך אנחנו מנהלות את האופרציה וזה הזאת. מאתגר, זה מאתגר. מאוד מאתגר, יש לנו הרבה מחויבויות, אבל בסוף זה עניין של סדרי עדיפות, אנחנו יכולות לעשות את זה, אנחנו עושות את זה, ובאמת מיקור חוץ זה דרך מצוינת
שאני ממליצה אז עליה. תראו, ככה, לפני שאנחנו מסיימים ומשאירים איזושהי 2 דקות לקהל, ככה לשאול שאלות אם יש, משפט קצר, מי שתגיד יותר משפט, אני יוצרת אותה, אני אומרת לך. טיפ אחד במשפט, שכל אחת יכולה לתת לאנשים ששומעים פה, בכלל, על עולם הנדל"ן, התחלה, אמצע, סוף, מה שבא לכם. ענבר. אז אני אתחיל. קודם כל, אני מרגישה שאני קצת את מאבדת את שוביניסטית בשביל הפורום הזה, אבל אני אסתכל על הדברים ואסתכל על הדברים אחרת. אני חושבת שזה אולי ההתחלה, האמצע והסוף של הדבר הזה. פשוט לא להסתכל על המסביב, על מה אומרים, על מה זה תקרת זכוכית, על מה, איזה הישג עוד עשו שאני צריכה לעבור אותו. זה לא רלוונטי, תתרכזו בעסק שלכם, בשגרה שלכם, בהצלחה האישית שלכם, בכישלונות האישיים שלכם. צריך לדעת גם להסתכל על הדברים האלה ולהרים את עצמך מהמקומות האלה, ולהפסיק עם כל הרעשי רקע של אנחנו צריכות, אנחנו יכולות. אנחנו פשוט עושות את זה כי אנחנו טובות בזה. תודה ענבר, כרמית, הטיפ שלך. אני אקצר. אני חושבת שבכל תחום, אבל במיוחד בנדל"ן, זה התמדה. התמדה, גם כשקשה, אבל גם כשמצליחים. כי יש איזשהו קטע של סוכנים שעשו 2 עסקאות וראו 2 צ'קים, להרים את הידיים והכל ייפול הצ'קים מהתקרה. ואז הולכים לנוח ושיש להם חדר מסביב לצבא. אז להתמיד תמיד, גם כשקשה, גם כשיש הצלחות, והשמיים הם הגבול. ראיית מנהרה. אני חושבת שמי שרוצה להיכנס לעסק הזה צריך להיות בן אדם של מערכות יחסים, לאהוב באמת את האנשים, לבוא ולעזור. הכסף בסדר, הוא בסוף, רואים אותו לפעמים ולפעמים רואים אותו אחר הרבה זמן, זה לא המניע. מי שזה המניע שלה, לא להיכנס לזה. להיכנס כי אתה רוצה לעזור, אתה רוצה לחולל שינוי ולהיות עם אנשים בהחלטה כמעט הכי קשה בחיים שלהם. תודה לי, ליאת. מדהים, אז אני משלימה את לילוש, כי זה בדיוק מה שאני חושבת. להיות איש של אנשים, זה צריך להיות כזה בטבעי, ולהקשיב. נראה לי שהמילה להקשיב היא המילה הכי חשובה, גם לאנשים ובעיקר לבטן שלנו, כי אנחנו הכי טוב יודעים מה נכון לנו לעשות, וזה פשוט מתכון להצלחה. תודה ליאת, רבית. אני חושבת שמי שרוצה לעבוד בתחום בדירות יד ראשונה עם יזמים, שילמד את היזם. לפני שאתה מגיע לפגישה עם היזם, תלמד מי הוא, מה הוא בנה, איפה הנקודות חולשה שלו, איזה פרויקטים הוא עתיד לעשות, ואז כשמגיעים לפגישה, ותוך כדי אומרים לו, כן, ראיתי שעשית את זה, יפה מאוד, גם לחרטט טיפה, זה גם בסדר. זה מקנה אמינות, ביטחון, מקצועיות, ואז הדלת נפתחת מאוד מהר. תודה רבית, חנה. טוב, בגלל שאנחנו בפאנל של נשים, אז הטיפ שלי זה באמת, תעיזו. אם יש פה נשים גם בקהל, אל תפחדו. אפשר לנהל את זה גם עם משפחה, אפשר לבנות קריירה, ותפרצו גבולות, כי זה כיף גדול. אני גם אוסיף משהו. תמיד כשמגיעים אליי אנשים חדשים, והם תמיד מתחילים אמינות, זה, אני חושבת שצריך את זה בכל מקצוע, אבל כשאני נותנת את הטיפ שלי לבן אדם חדש שמתחיל בתחום, תמיד אני אומרת להם, אתם צריכים שתהיה לכם משמעת עצמית מאוד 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 גבוהה, יכולת הנאה בעין, הנאה זה חשוב, אבל הנאה בעין, כי אם אתם תשבו ותחכו שהחיים יקרו, הם יקרו פשוט לכולם חוץ מלכם, לידכם, והרבה מאוד חוסן מנטלי, כי יש הרבה פעמים אשליה לאנשים שהם נכנסים, בום, טרח, נסגרת עסקה, איזה כיף, לקחתי צ'ק, הם לא מבינים שאנחנו שוחקים סוליות, עובדים מאוד מאוד קשה, ומרבית הפעמים גם אנחנו לא מתוגמלים. על מ-30 סיורים, אחד רק יקנה וכאלה. והטיפ הבא, זה ממש זול שתדע לך על כל מה שאנחנו עושים. לא יודעת למה, בוא תספר לי. והטיפ הבא שלי זה מי שבתל אביב, הטיפ הכי טוב שלי, בואו תצטרפו אליי. אז עכשיו רגע. אז קודם כל תראו, אני אשאיר ככה שאלות לזה, אבל לפני זה באמת תודה גדולה לכן המשתתפות. על השיתוף הפתוח והכנה. תודה לכם, הקהל, על ההקשבה והנוכחות. אני חייבת לציין שהייתי פתוחה בהתחלה שנשב רק אנחנו בפאנל ונסתכל על זה. אמרנו, שמו מראה בשביל האפקט של ההכפלה. ומי שיש לו שאלה לכל אחת מהנוכחות על הבמה, מוזמן לשאול. או שהיינו ממש ממש ברורות, כי אנחנו נשים ואנחנו מעבירות את זה טוב. ויש לי דקה, אז דקה שאלה. קדימה, כן. מה? אני לא שומעת. כן. הוא היה אצלי לפני 3 שנים שהוא גר בתל אביב, והוא רצה לשלב, שזה גם טיפ חשוב אולי.
הוא רצה לשלב בין עם עוד עבודה את הנדל"ן, ואני אמרתי לו בשום פנים ואופן, מי שרוצה לעסוק בנדל"ן זה לא מקצוע נוסף, זה המיין. אתה רוצה להיות שליח בוולט ב9 בערב באהבה, אבל במהלך היום אתה עובד וזה לא הזמן שלך, והוא באמת לא נכנס. ולימים הוא עבר לחריש והוא תפס אותי פה בכנס אחרי 3 שנים ואמר לי, תקשיבי, צדקת, ואם הייתי עושה את זה אז זה לא היה קורה, והיום כן. אז אוקיי, עוד שאלות? יאללה, אז שיהיה לכם המשך כנס מהמם ונתראה בערב במסיבות.